שלום, שבת במדבר תחת המאורעות המורכבים ברחבי הארץ. קצת אופטימיות, יש תקופה של מדבר ולאחר מכן יוצאים מהמדבר. פרשת במדבר מתחילה במפקד של עם ישראל. לפני כל פעולה צבאית עושים מפקד, מסדר. עכשיו כוחותינו נמצאים בשטחי כינוס ומתארגנים להמשך הפעילות הצבאית כנגד הטרור. והכלל הוא מבין 20 שנה ומעלה. זאת קודם כל התורה אומרת שגיל הגיוס הוא גיל 20. זה הגיל הנכון לגיוס, זה הבשלות הנפשית של אדם להיות מוכן להיות לוחם, למסור את הנפש למען עם ישראל, מבין 20 שנה ומעלה. המילה המדבר מופיעה בשיר השירים פעמיים. פעמיים מופיע פסוק, מי זאת עולה מן המדבר, אילויה מן המדבר, אנחנו עולים מתוך המדבר. בפסוק הראשון כתוב, מי זאת עולה מן המדבר, מכותרת מור ולבונה מכל אבקת רוחל. פסוק השני, מי זאת עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה. וצריך להבין שמדובר פה בתהליך הקשר בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. אנחנו עולים מן המדבר, אבל בשלב הראשון העלייה מן המדבר היא כאשר כנסת ישראל מקבלת תורה במדבר בהר סיני, והיא מלאה בריחות ובסמים, ולכאורה יש כבר הכל טוב, יש תורה. אבל כתוב בשיר השירים, צאנו אורנה בנו ציון במלך שלמה, באתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. יום חתונתו אומרת המשנה, זה מתן תורה, ויום שמחת ליבו, זה יום שיבנה בית המקדש. יוצא שיום מתן תורה זה עדיין לא יום שמחה, אלא רק בעניין בית המקדש. אז אם כן, אנחנו קיבלנו תורה, אנחנו עומדים לקבל תורה, חג שבועות המתקרב אלינו, אבל מיד אחרי זה כתוב, שבועה, השבעתי אתכם בנות ירושלים, בצבאות ובעילות השדה, אם תאירו ואם תאורו את האהבה עד שתחפץ. זאת אומרת, שעדיין אין פה אהבה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. כבר בהתחלת השיר מופיע השבועה שזה לא אהבה, כאשר הקדוש ברוך הוא רק אוהב אותנו ביציאת מצרים. אבל גם כאן, שקיבלנו תורה, עדיין אין אהבה. כי עדיין כנסת ישראל לא עושה פעולות שמגלות את האהבה שלה לקדוש ברוך הוא, אלא רק היא לומדת את תורתו. ורק בשבועה השלישית, שהיא השבעתי אתכם, מה תאירו ומה תאורו, כנסת ישראל עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה. ישראל פועלת עם הקדוש ברוך הוא, בבחינת מעשה ידינו כוננהו, בבחינת מה שאנחנו פועלים ועושים, בונים מדינה, שומרים על ביטחונה, השותפות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה כבר אהבה דו צדדית. אז אנחנו עולים מן המדבר, ועכשיו אנחנו מתרפקים על הדוד, על הקדוש ברוך הוא, שקודם הוא היה רק דוד, ועכשיו הוא כבר רע, אנחנו עובדים יחד איתו עם הקדוש ברוך הוא, לגאולת ישראל. גם בהפטרה של הפרשה מופיע המדבר, עלייה מן המדבר, והולכתי המדבר, לכן הנה אנוכי מפתיה והולכתי המדבר, ודיברתי על ליבה, ונדעתי לה את קרמיה משם, ואת עמק החור לפתח תקווה. ראיתי שדות נשרפים באזור עוטף עזה, שדות חיטה שהגיעו כבר להבשלה, שהם נשרפים, ואנחנו יודעים שעכשיו זה הפך להיות שחור, שחור משחור. אבל עמק החור הופך להיות פתח תקווה, ואנחנו יודעים שהאירועים האלה הם קשים בשלב הראשון, כמו שהמדבר קשה, אבל מתוך המדבר הזה אנחנו יוצאים לפתח תקווה, למקום שאנחנו יותר מאוחדים כאומה, למקום שאנחנו יותר מבינים את היכן אנחנו נמצאים, ואת הזכות שיש לנו לחיות בדור הזה, שיש בידינו את הכלים להשיב מלחמה שערה ולהכות באויבינו עד שיקנו. שבת שלום.